טוב, אנחנו אתמול התחלנו ללמוד פרשת שמיני, את המאמר לוויתן לזה יצרת לשחק בו. הרבי הביא את המדרש ששם יש כניגון, משחק מלכים כזה, לא יודע, של צדיקים, הופעה בפני הצדיקים בין שור הבר ללוויתן, שמהלך הקרב ביניהם, שור הבר נוטץ ללוויתן בקרנה וקורו, ולוויתן נוטץ לבנו בסנפיריו ונוחו, ואז שואלים, רגע, אבל זה לא קשר, לכאורה לפי המשנה, אסור לשחוט בהמה בסנפיר, אז על זה נאמר, תורה חדשה מאיתי תצא, שהקדוש ברוך הוא יתיר שחיטה הזאת, באמת צריך להבין, מה העניין של הדבר, של הקרב הזה בין השור הבר ללוויתן? הוא ידבר שיש שני סוגי צדיקים. צדיקים שנקראים לוויתן וצדיקים שנקראים שור הבר. צדיקים לוויתן, מלשון הפעם מלווה אישי אליי, הם מדובר בצדיקים שהעבודה שלהם בסתר וברוחניות. כמו רשבי וכמו אריזל, שרשבי, למרות שלא היה לו בגשמיות לקיים מצוות 13 שנה, אבל לידי ייחודים וכוונות הוא הצליח לפעול את מה שצריך. זאת אומרת, הוא לא צריך כביכול את העולם הגשמי כדי להתחבר לקדוש ברוך הוא, לחבר לקדוש ברוך הוא. מה שאין כן הצדיקים של שור הבר, אז עניינם זה דווקא מלדי מצוות בגשמיות. כן, אין שמחה אלא בבשר, אין שמחה אלא ביין. וכולי וכולי, העבודה שלהם היא עבודה גלויה. דיברנו בהרחבה על שני העניינים האלה, אנחנו עוד שם עמוד 36, ולמדנו שלמרות שמה העבודה, העבודה של הצדיקים מבחינת לוויתן, זה שבלעדיהם המצוות שלנו לא יכול להיות באמת להתחבר לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אנחנו עושים את המצוות שלנו עד הדרגה שאנחנו יכולים, ומשם הצדיקים שמבחינת לוויתן, מעלים את זה כמו על דרך משל, על מה שכתוב על דוד המלך, שהם מחבר את התורה לקדוש ברוך הוא. אז מה צריך את הצדיקים של שור הבר? אז פה הפסקנו קצת, אני עולה שלוש שורות למעלה, אחרי המילה עד כאן הגעה, אך להיות כי העולם הזה הוא גשמי, לכן, מה? מסומן. אוקיי. אך להיות כי העולם הזה הוא גשמי, לכן צריך לצדיקים שעבודם בגשמיות, לקיים מצוות מעשיות, הוא שאמור רזל עמוד אחד, צדיק שמו שעליו העולם עומד. וכל מה שיש ביבשה, יש בים. באמת צריך להיות שניהם צריך. גם את הצדיקים של לוויתן, גם של שור הבר, והזכרתי אתמול בסוף, שבמאמרים הרבי מתייחס לזה ששור הבר זה גם הולך על הבינוני, עבודת הבינוני. כי הנה הילוך הצדיקים הנקראים נוני ימה, הילוך שלהם, היא נפלאה וגבוה מאוד, כמו על דרך משל הדגים ששתים בים, כך הם, אותם צדיקים שנקראים נוני ים, השתים ובטיסה אחת מגיע למעלה-מעלה. כמו הדגים, בטיסה אחת הם... גומעים מרחקים מאוד גדולים, כן? למעלה-מעלה וגדולה הרבה מעבודת הצדיקים שבגשמיות, שמחה ובשר וכו', שהכל למטה במדרגה, ושאין כמילוחם, שהוא כמשל דג הים, ששט מקצה עולם ועד קצהו. כך הילוכם ברוחניות בטיסה אחת. כן, סיפרנו פעם על הצדיק מרוז'ין, אתה זוכר? שפעם אדמור זה כן שלח אליו איזה שהוא חסיד. זה היה אחד החסידים שלו, והוא דיבר איתו, נכנס, דיבר איתו בעניינים מסוים, והוא אמר שם, דיברו בענייני תורה ביניהם, ואז פתאום השמש אמר לרוז'ינר שנכנס שבת עכשיו. כאילו, זה הדקות שנכנס שבת. עכשיו, באותו רגע הוא ישן את המקטרת שלו, היה מה שנקטרת, וכשהוא שמע ששבת היום הוא הוריד את המקטרת, הוא אומר, הוא מספר אותו חזית, שברגע אחד ראיתי שהוא כבר במקום אחר לגמרי. ובשנייה אחת הוא כבר לא היה איתי. כאילו, אתה צריך הכנות, אתה צריך לעשות ככה, אתה צריך לעשות ככה, אתה צריך ללמוד, אתה זה, ועד שזוכים שקצת זז משהו. יש כאלה שאצלהם ברגע אחד, זה כבר לא, בטיסה אחת, הם לא כאן. עולים ומגיעים למעלה-מעלה,
ואין זה כלל בבחינת התהלכות ורתיחת הדמים כמו עבודת הצדיקים הנ"ל. כן, שאתה כבר רואה שהעבודה של שור הבר לשור, זה ברתיחה, בחום גדול, שבגשמיות שמחה בבשר, שמחה ביין, מבחינת רשפה אש ושלב וכו', אלא עד רבה בקרירות הדמים ובנחת. אלו הצדיקים הלוויתן. אתה לא רואה עליו. כן, הוא מספר על אדמור האמצעי, שכשהוא היה מתפלל, הוא לא היה זז כלום. אבל אחרי התפילה, זה שלו, הבגדים שלו היו רטובים, מכף רגל עד ראש. רטוב לגמרי. המאמץ, אתה לא רואה עליו. בנחת. ראיין מה שכתוב בפרשת וירא, על פסוק, וגם אמנה אחותי, בת אבי היא, וכמו עוד עניין בעניין חייך שלך גדול משלהם. קודש! שפירו! בטיסה אחת מגיעים למעלה מעלה כנל. ואי אפשר לבאר דבר זה בדיבור איך ומהו. זאת אומרת, מורדכי כן אומר, זה אני לא יכול להסביר לך ממש, איך זה עובד אל צדיקים הגדולים. לא, אצל צדיקים גדולים. לא, אצלו, כן יכול, לא? הוא לא מסביר, הוא משאיר אותנו ככה, תבינו, יש כאלה צדיקים וזהו. ולכן לא קיים רשב"י בהיותו במערה כמה מצוות מעשיות כנ"ל, אלא הכל ברוחניות למעלה מבחינת שמחה ובשר כולו. כן? לא יכול. נכון שהוא לא יכל, אבל לא יכל, זה הקדוש ברוך הוא גלגל עליו שלא יכל, אבל למרות שהוא לא יכל, הוא לא, הוא עשה את המהלכים. זהו עניין סנפיריו של הלוויתן, שבהם שושת מן הקצה חולה. ולכן העולם כולו עומד הלוויתן שמקיף כל העולם כנודע בדברי רז"ל. זאת אומרת, העולם קיים על אותו לוויתן, והכוונה גם ברמז, לא ברמז, על הצדיקים שבחינת לוויתן, שהכל עומד עליהם בסוף. ליכולת שלהם לשמור על העולם ולהעלות אותו למעלה. לעתיד לבוא. ולעתיד, לעתיד, הלוויתן יעשה מלחמה עם שור הבר, וישחטנו בסנפיריו, זאת אומרת, למדנו פעם, אין שחט אלא משך. כן, בשיחה של קם רב ושחטה לרבי זרע בפורים, אז הרבי מביא שאין שחט אלא משך. הפעולה של שחיטה היא בעצם למשוך, להעלות את הבהמה למצב שבן אדם יוכל לאכול אותה והיא תהפוך להיות מדבר. היא חיה, איך היא תהפוך להיות מדבר? שחיטה כשרה מעלה אותה לדרגה כזאת שאתה תוכל לאכול, ובאמת זה לכן העניין של שחיטה הוא מאוד מאוד חשוב, כן, שלא סתם, כן, סיפרתי פעם שהעניין של שחיטה כשרה אצל חסידים זה משהו שהוא מאוד יסודי, עד כדי כך שכשהיה יישובים, שהיה מחלוקת בין חסידים למסנגדים, והגיעו להסכמה שאחד יהיה ערב ואחד שוחט, אז חסידים ביקשו להיות השוחטים, שהם יאכילו את העיירה, ולא שאפילו רב זה, אבל שוחט, כי שוחט זה עניין של למשוך, זה מה שאתה אוכל, זה מתעכל. רב שוחט זה שוחט, זה שני תפקידים. נכון. אז אני אומר שהם העדיפו... הרב עצום הגדול, אבל לשחוט הוא לא יודע. הוא לא יכול. לא, אני אומר, החשיבות של שוחט, ירא שמיים, אז העניין פה הוא כל כך בסיסי, זה כל כך כאילו, זה הבשר שאתה... לא סתם אפשר לאכול בשר. לא כל שחיט, כאילו, יש עניין של שחיטה, למשל, בחב"ד יש כזה דבר עניין של שחיטת לובביץ'. אבל זה שוחטים... יראה שהמים שהם לומדים חסידות, טובלים במקווה ושוחטים ולומדים חסידות. ובלי זה כאילו זה לא שחיטת לובביץ'. זה דווקא מקפידים איתם שזה יהיה כך וכך, שדווקא ילמד חסידות כל יום. כי עוד הפעם, עניין של השחיטה זה למשוך, להעלות את הבשר שהוא חי לדרגה שהוא יוכל להתעכל במדבר. ולכן כאילו זה לא משהו שהוא מובן מאליו. אני, הרב, אם אפשר לשאול, הרי איך זה מסתדר עם זה שאני הבנתי שהחי הוא עולה על ידי אכילה שלנו. העלייה היא על ידי אכילה.
נכון, אבל כדי שתוכל לאכול אותו בכלל, בסדר, אז זה קשור. צריך להביא אותו למצב, אז זה קשור. למצב שהוא יהיה ראוי לאכילה. אוקיי. ראוי לאכילה, ראוי לאכילה כזאת, זה תלוי קודם כל בשחיטה שלו, בוודאי. בשחיטה, בבדיקה אחרי השחיטה. אבל העלייה עצמה זה על ידי האכילה. גם על ידי אכילה, כן. אבל ההתחלה זה כבר על ידי השחיטה. כן. ולעתיד הלוויתן יעשה מלחמה עם שור הבר וישחטנו בסנפיריו, כי הנה עבודה, עבודת הצדיקים, שבבחינת השנית נקראת שור הבר, פני שור מהשמאל, אלא שהוא בר וזך כולי. כלומר, זה לא סתם שור, אלא שור הבר. ובר, אחד הפירושים של בר, זה זך. שהוא יעלה את העבודה של הצדיקים מבחינת לוויתן, יעלו את העבודה של הצדיקים מבחינת שור הבר. מה זה זך, הרב? גם היו צדיקים גדולים? לא, כל העבודה שעבדת, גם. צריך את העבודה שלנו כביכול. בוא נראה מה הוא כותב. בסדר, אחר כך אני אומר, כי יש מאמר בפרשת צו מאוד מאוד, שלמדנו בשבת, מאוד מעניין. עכשיו הוא מדבר על המהלך הזה גם כן. אבל מה זה זך, הרב? איך פיור. איך פיור? תודה. לזכות את ישראל לפיך. נראה לי, כן. כי הנה גם עבודתם במעשה גשמיות, זה שור עם... הנה גם עבודתם. נכון, אין להם מבחינה לומן, יכול להיות, אתה סבק, כפור יחד. כי הנה גם עבודתם במעשה גשמיות, כמו ושמחת בחגיך דיום טוב, בין שמחה לבשר חולי, אינו כיפשוטו שיוכל בשר השור למלות בתנוחת בשלום. ויסיס בו, זה לא עבודה של צדיקים של שור הבר. שמה אומרים, אך איזה בשר אכלנו היום, וואי וואי, בנו משהו היה, שיח חבל הזמן, כן? זה לא, לא מזה הם שמחים. לא מהסוג בשר והאופן שבישלו אותו. זה נחמד מאוד, אבל זה לא העניין. אלא, בחינת העלאות, כעניין שלמי שמחה מבשר גשמי. זאת אומרת שיש פה העלאה, עבודה של מלמטה למעלה, אבל משתמשים בבשר גשמי בשביל לעשות את זה. שהיה בזמן בית המקדש, היה ריח ניחוח ממש להשם. על דרך זה הוא, השמחה בבשר ויום טוב. כמו שכתוב, וישמחו בך חולי, בך דייקה השמחה שלהם. אלא שהוא לשון בקשה. כן, שאנחנו מבקשים, וישמחו בך. מה זאת אומרת, וישמחו בך? שמבקשים שהשמחה תהיה בך. זה לא מובן. זה לא בבשר. זה לא בבשר. משחרר בית המקדש חולה, ואז לא כל כך מרגישים, ולא כל כך שומעים, ולא כל כך רואים, אז מבקשים שהשמחה תהיה בך. בתוך מה? מה זה? בתוך מה? בתוך כל אחד אחד מאלה ש... הוא מסביר מה זה שור הבר, זה צדיקים שמתעסקים בגשמיות. בר זה זך. זאת אומרת, זה לא שהם עכשיו, ההנאה שלהם זה הגשמיות. אלא הגשמיות זה אמצעי, בשביל לעלות למעלה. לכן אנחנו מבקשים וישמחו בך ליום טוב. למה? כי בזמן שבית המקדש לא קיים בגשמיות, אז יש לנו חיסרון בעניין של הרגשות. כן? בך דייקה, אלא שהוא לשון בקשה, אם נשחרר בית המקדש כולה. וזה נקרא שור הבר, מלשון בר לבב, פירוש בשר זך ובר. דיינו, שמחה להשם הנולד מזה, ברשפה אש והתלהבות חולה. איך זה מתייחס לקדוש ברוך הוא? לקדוש ברוך הוא, כן. אלא מה? שאנחנו משתמשים בגשמיות בשביל להתקרב גם לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, זה חלק מהשמחה של יום טוב, אבל זה לא השמחה של הצדיק, זה לא מה שמזה הוא חי. אלא אולי, כמו שלמדנו, כמו שבתניה מובא, על אותו חכם, שאכל בישרד את תורה, ולמחורת בבוקר אכל לענות לחכם השני תשובה. כן, וכו' וכו'. ואיך הניצוצות שיש בבשר הגשמי. לשאף על פי כן, מילתא זוטרתא היא לגבי הילוך הנפלא של הצדיקים הנקראים לוויתן, לפי שבא מדבר גשמי ובעל גבול וכו'. מה שאין כן ההילוך שלהם שבטיסה אחת, של הלוויתן, כן, צדיקים לוויתן,
תפיסה אחת, בקרירות ובנחת מגיעים למעלה-מעלה, שהיא גדולה יותר לאין קץ, ולכן הלוויתן ישחוט את שור הבר, פירוש יעלה אותו על ידי הטיסה שלו, כן, זאת אומרת, על ידי, הוא על ידי הפעולה של ה... של לא רק למשוך, אלא מושך, אבל גם מושך ומעלה אותו. מעלה אותו יחד איתו, כן. וזהו בסנפיריו, שבהם ועל ידם עיקר העלייה שלו. כן, הסנפיר של הלוויתן, הסנפיר של כל דג, על יד, זה מה שעושה לו את התנועה. זה המשוטים שלו כביכול, שבהם הוא שט. על ידי הסנפירים שלו, הוא יכול לעלות עיקר עלייה שלו, שזהו למעלה מכוחם עצמם של הצדיקים הנקראים שור הבר. אז אולי אנחנו לא יכולים לאכול דגים בלי סנפירים, נכון? לא, הרי זה לא קשה. למה לא קשה? זה לא יעלה, לא יעלה את שום דבר. אז אתה לא אוכל דג. לא אוכלים את זה כי ככה קדוש פרוש. נכון, אבל לא, לפי הפירוש הפנימי, הייתי אומר, אולי לפי הפירוש הפנימי, דג שאתה לא יכול... כי הוא לא יכול לסות, הוא לא יכול לסת את הבן אדם, אל תאכל, כי זה יוריד אותך, לפי הפירוש הזה, לא? יש שיחה של הרב, שהרב מסביר את העניין של סנפירים, שקסקסת וסנפיר זה סימן, ולכאורה כל דג שיש לו קסקסת, הוא גם סנפיר. לכאורה התורה יכל להגיד רק קסקסת, למה היא אומרת סנפיר? יש בניגלה איזשהו משהו, אבל... אני שמעתי פירוש יפה, מה זה סנפיר וקסקסת? קסקסת זה צמוד לגוף של הדג. זה ההלכות הבסיסיות העיקריות של פיהם נקבע התורה שבעל פה וחלל, מזה אי אפשר לזוז, זה צמוד. הסנפיר, שזה מה שמעלה ומוריד, זה ההתחדשות של ההלכה על פי העקרונות של הקסקסת. אבל זה מה ש... לכן זה נקרא הלכה, זה מוליך אותנו ל... איך רחמים ידעו להגיד שאסור להשתמש בחשמל, איך הם ידעו להגיד כל מיני דברים, על פי היסודות הבסיסיים של הקסקסת. אבל מה שמאפשר לנו להתהלך ולהתקדם הלאה, זה הסתם. יש משהו הרי בדומה קצת למה שאתה אומר, שהקסקסת זה עירת שמיים של הבן אדם, שזה הבסיס שאיתו הוא שומר על עצמו, כי הקסקסת מגינה על הדג בעצם, שומרת עליו. בלי עירת שמיים שום דבר לא זה, אלא מה, רק עירת שמיים לא מספיק, כי אדם יכול להיות עם עירת שמיים שלו תקוע במקום, צריך גם כאילו את היכולת שלו לנוע ממקום למקום, זה חידושי תורה, זה המוטיבציה, זה הדבר שמניע אותו כאילו לפרוץ ולעשות ולפעול, צריך את שניהם, בעבודת השם צריך את שניהם, גם את הקסקסת, אבל זה לא מספיק. אני יכול לספר לכם שאני חזרתי בתשובה בעקבות זה. אחד מהדברים, אני לא אשכח את זה, הייתי, הלכתי לאיזה סוף שבוע, שלושה ימים לערכים, ולא הייתי שומר כל כך. ואחד מהדברים ששמעתי, שהביאו את הדבר הזה. ואז מה הם אמרו? אמרו, אם תמצא בתורה, אם תמצא בעולם, דג שיש לו סנפירים, ואין לו קסקסת, כל התורה כולה שקר. לא, כי התורה מעידה... לא, לא. דג שיש לו קסקסים ואין לו סנפירים. ואין לו סנפירים, כן, ואין לו סנפירים. כל התורה כולה שקר. אז תמצאו איך משה רבנו ידע כל הדגים שיהיו בעולם. כולם. מאז שהוא נדע... אז אמרתי לעצמי, מה זה יכול להיות? יכול להיות כזה דבר? אז אומרים לך, תורה היא אמת, אמת. ואז זהו, תראה. זה ברוך השם. ואם ימצאו אחד עכשיו, מה אתה עושה? זהו. אז הם אומרים את זה. לא תמצאו כזה דק. זה היה בשבילך... כן, זה היה בשביל... בסדר, אני מבין, אבל כדי להחזיר את הבן אדם, לדקו. כן. אך באמת, גם שור הבר יעלה את הלוויתן. היום לא הייתי... היית אוהד של ריאל מדריד. כל היום שם באצטדיון. אך באמת, גם שור הבר יעלה את הלוויתן, שימו לב, זאת אומרת, הלוויתן מעלה את שור הבר, ברור לנו, נכון? זה עבודה של צדיקים גדולים שמעלים את העבודה של הצדיקים השור הבר. אבל הוא אומר, באמת, גם שור הבר יעלה את הלוויתן. כי בבחינה אחת עבודתם נעלית יותר, אף שהיא בחינת עבודה גשמית, הרי כן צריך להיות על פי תורה, התורה, ושמחת בחגיך ואין שמחה אלא בבשר ויין חולה, מצד זה יעלה הוא אותו.
מצד ההתעסקות שלו כן בגשמיות, למרות שהגשמיות זה דבר נמוך, אבל מצד ההתעסקות שלו בגשמיות, ובעלה של הגשמיות, אז... כן, בעולם הזה דווקא. זה לא בדיעבד. זה וולום ויששכר. לא, זה לא יש ויששכר. פה זה שניהם וולום. לא, אני מבין, אבל אחד צריך את השינות. אני היית אומר, אני יושב, לומד תורה, וזהו, אני מעלה את העולם, וזה רק אני. לא, אתה צריך גם את העבודה של הגשם. גשם, יש. וזהו יראה הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא לצדיקים, כללות עבודתם באי אלמה, ששניהם כאחד טובים, בהאי טליה. עדיף, סליחה, זאת אומרת שהקרב הזה שיראה הקדוש ברוך הוא לצדיקים בין לוויתן לשור הבר בעצם יראה להם את העבודה שלהם, איך שניהם צריכים אחד את השני ושניהם מעלים אחד את השני. זה בעצם התכלית של הקרב הזה ביניהם, או ההופעה הזאת ביניהם. ובהגה עוד יש לומר שנקרא שור הבר על דרך ורוב תבואות בכוח שור. כמו שאחד החכמים קרא, מימי לא קראתי לשורי שורי, אלא לשורי שדי. כן, שהשור הוא בעצם השדה שלך, שעל ידי זה אתה מניב את התנובות. אתה, כן, מגיע ל... והתורה נקראת ראשית תבואתו, וכל זה נמשך בחינת כוח שור. תבואתו. כן, אבל קוראים את זה תפועתו. כתוב בית ראשית, שנקראים, שניים שנקראו ראשית. התורה שנקראת ראשית, וישראל שנקראת. התורה נקראת ראשית תבועתו, וישראל נקראים ראשית, לא, התורה נקראת ראשית דרכו, וישראל ראשית תבועתו. זה מבטאים את זה עם וו. וכל זה נמשך בכוח שור. על כן נקראים צדיקים אלו על שם שור אבר, שהוא בעצם השדה. זה עבודה בשדה. ועוד יש לומר, והנה מבואר לעיל, זה בחינת צדיקים אלו, זהו עניין עמוד אחד וצדיק שמו, וזהו בחינת יוסף הצדיק, הוא נקרא שור. זאת כתוב, בחור שורו, הדר לו. עד כאן ההגעה. והנה, הלוויתה נשחוט את שור הבר בסנת פיריו, אף שכיום שחיטה כזו פגומה, גמורה היא מחמת הפסק. אמרנו ששחיטה כדי שתהיה קשרה, היא צריכה להיות חלקה. ברגע שיש הפסק, כמו שיש בסנפיר, אז היא פסולה. אבל לעתיד לבוא צריך להיות כן דווקא. למה? רגע, מה שוחט אותו? הסנפירים של הדג שוחט את השור הבר? כן. אז בגלל שזה לא חלק? כן. זה לא קשה? כן. אי אפשר לעשות שחיטה עם הסנפירים? כן. זה כמו מסור. מסור. יש בו... אבל למה לעתיד לבוא יצטרכו דווקא ככה? כי עניין השחיטה זו היא בחינת עליות שור הבר למעלה-מעלה, על ידי הלוויתן המעלה ובסנפיריו, ולכן צריך להיות הפסק בינתיים, שהרי אי אפשר להיות כל העלייה בבת אחת. זאת אומרת, אם קם רבא ושחת לרבי זרע, אם אתה זוכר בשיחה שם, אז רבי מסביר שהוא העלה אותו גבוה מדי, בבת אחת, ואז... רבי זרע פחה נשמתו. יפה, יפה, כמו בהר סיני. נכון, נכון. כנודע שיש כמה היכלות, היכל הזכות, היכל הרצון, ואי אפשר להיות כל העליות בפעם אחת. אלא הפסק בין היכל להיכל. כן, אפילו אצל משה רבנו, שהקדוש ברוך הוא דיבר איתו, הוא נתן לו הפסק בין פרשה לפרשה, כדי שיקל את משהו קלה. ולכן יתיר הקדוש ברוך הוא פגימה זו. והנה שור הבר הקדוש ברוך הוא יתיר הקדוש ברוך הוא פגימה זו. זאת אומרת, זה לא נחשב פגימה לצורך העניין, הוא יתיר, זה ככה יצטרכו לשחוט דווקא את שור הבר הזה. זה אולי לא שור שאנחנו מכירים, כן? והנה שור הבר יעלה את הלוויתן על ידי שיתקרנו בקרנב. זה גם צריך להבין מה העניין שיתקרנו בקרנב, אוקיי? ביור הלוויתן זה ענן חיים לחיים. חיים לחיים. לא פיזי. קר אז נעל. קר אז נעל. מה עכשיו? זה אותיות של השבע היכלות שיש. קר אז נעל. קודש קודשים. קר א' זה אהבה. קר ר' זה רצון.
אז זכות, אז זכות נעל נוגה לבנת הספיר, והנה שבע החלות שיש. כך נזכור. לא פה, הוא אומר לך שכן, נודע שיש כמה החלות, החלות זכות, החדר רצון, אז זה אותיות קר, אז נעל. שבע החלות בכל עולם, חוץ מהצילות. עשייה בריאה יציאה. טוב, בסדר. יפה מאוד. באיזה אחד אתה? לא, זה כל ההיכלות, צריך מהיכל להיכל, כאילו את בתוך כל ה... אה? צריך את כולה, אי אפשר לקפוץ מהיכל להיכל. יש סיפור, סיפרנו אותו בעבר, שהיה איזשהו ילד שלמד בתלמוד תורה של פעם. זאת אומרת הסיפור? לא. מורה שלו היה, אתה יודע, פעם היה יותר גבורות, כן? היה מכות, עם השור, כן, כן. כן, חטפו מכות. לא היה ימין מקרבת. בקיצור, ויום אחד הם למדו בחדר את מה שהקדוש ברוך הוא עשה ללוויתן. שהלוויתן, הרי הוא הרג את הנקבה, הוא מלכה לעתיד לבוא. ונשאר רק הזכר, וכתוב שלמדנו שברביע האחרון של היום, הקדוש ברוך הוא משחק עם הלוויתן, כאילו משתעשע עם הלוויתן. ואותו ילד שאל, מה, זה מה שקדוש ברוך הוא, כאילו, אין לו מה לעשות, הוא משחק עם הלוויתן וזה. עכשיו, המורה ראה זה כזה כהתרסה. אתה יודע, כפירה או משהו כזה, והוא צעק עליו, השפיל אותו מול כל הילדים. עכשיו, זה הילד גם ככה מאוד מאוד רגיש. הוא עוד מאוד מאוד נפגע מהיחס של המורה, ואיך הוא השפיל אותו מול כולם. בקיצור, הוא עשה ממנו קציצות. הילד הזה, זה כל כך פגע בו, שהוא החליט ש... הוא לאט לאט, כן, ירד, עד שבסוף ירד לגמרי מדהים. הכל התחיל מאותו רגע של הקטילה הזאת. עכשיו, אני לא זוכר את ההתגלגלות שלו, אבל הוא עבר הרבה בחיים, ובאיזשהו שלב הוא הגיע ל... לאיזשהו מקום, ופגש שם איזה חסיד חבד. והיא נוצרה בהם איזושהי שיחה. ובשיחה, לא יודע, הוא היה צריך להגיד לו, הוא היה צריך להגיד איזשהו דבר תורה, אני לא זוכר מה, בפני הקהל או בפני זה, אז הוא סיפר שבשבת הרבה, בהתוועדות, דיבר על סיפור שמופיע במדרש, עכשיו, זה מדובר בהרבה שנים אחרי זה, לא נדבר איתך שנה, שנתיים, עשרות שנים קדימה. הרי בסיפר על הסיפור עם הלוויתן, שמחה אותה וזה, אז הרי בהסביר ששאל, אז מה יש לקדוש ברוך הוא לעשות עם הלוויתן הזה שהוא משתעשם? אז הרי בהסביר שכיוון שהלוויתן הזה הוא לבד, הוא לקח לו את הנקבה, אז הקדוש ברוך הוא כל יום משקיע זמן, להיות איתו. ושהוא לא יהיה לבד, זה היה איזשהו. ואז הוא מאוד, הוא פתאום כאילו התחיל לדמו, מאוד התרגש, כאילו, כאילו, הוא נזכר בשאלה שהוא שאל את המלמד שלו ואיזה תשובה הוא קיבל, ומה, ואיך הרבי התייחס לזה הרבה הרבה שנים אחרי זה, בלי בקשר, הוא לא ידע, כן, הכל בעצם ככה פרטית, ואיך הרבי לקח את העניין של... שלעולם לא אכל עד שישב עם אשתו לאכול. לא אכל בלי אשתו. אמא, היא לא הייתה, הוא היה רעב, לא? מה הוא אמר? הנה, שיקה ולמד כמה דקות. להיות עם האישה. איזה ענאי. חיים לחיים. גם חיים לא אוכל, גם אני, חסר לי שאני אוכל.